Hi, hi. תגיד, אין לך עוגת סלט? יש את תפוזים שעשה עכשיו. יש עבודה של סופרמן, אני אומר לי. תפוזים. מה אין לי, אבל מה אין לי? איך לי? כל מי שאתה אומר עכשיו לקחת. לא, אני לא יכול לקחת, איך אני יכול לקחת? אי, לא, פצפור. וואה, בא לי על הסולט אבל. מחדד. רק על זה דרך חיים. מחדד. ברור, אל תחת. טוב, תביא לי ככה. אתה רואה, תביא. כן. מחר יהיה לך סולד? כן. אה, יופי. אם ילך עוד את השבוע, אני בכלל לשבוע. כן. הייתה? כן. וכמה לקוחות יש להם, אחי? עשרות הפועל לוחות. אני חושב שכל גילי! אמנואלה! מה שלומך? בסדר, מה איתך? הכל טוב? הכל
הכל, בואי לא נשתגע. לא, בואי לא נשתגע ונגיד שהכל בסדר, למה לא? צריך לצאת אופטימי. מה? הרוב טוב. הרוב טוב. למה הרוב? למה לא הכל? מה שלומד? חברה עליו, תראי בדק, אנחנו חיים, הולכים, מסתובבים, חופשים, לא עובדים, חופש, מה רע? מה שלומד? אני מציע לך, רואה? מה, זה חלק? אני תגיד את מי, לחלק. מה, לא מגיע לי חופש קצת? מגיע לך, מה לא? אני מגיע, אבל אני עובד במקום מסוכן לשם. עברתי דרך בני ברק וכל הדיירים אצלנו הם עובדים בסופרים והם לא עושים כפפות ולא כלום. את מסבירה להם שאין מהם אין יכולת שתי מטר, הם בכוונת פעמים עושים לי זה ככה. לא, לא, תפיס אותי לדי, לא יכול. וואי, מייט. לא! אני יוצא את מתאר, עושה לי סיבוב בשמונה. את עובדת עכשיו? כן, היום אני לא עובדת. אה, ואת לא לומדת בטח. היום בבית, אני מנסה לכתוב כמה שאני יכולה. אה, יופי. טוב. תשמרי על עצמך. גם את, מאמי, שרחתי לראות אותך. תודה. ביי. נגיד, עכשיו בא לי לשבת פה, מותר לי או אסור לי? לא, אז אני אומרת לך שאנשים פה לא הולכים בלי מסכות כמעט. רובם בלי מסכות על הפנים. אבל הם שומרים מרחק של 3 מטר, 4 מטר. הנה. איזה סבא. תראי, תראי, ריכוז של אנשים ואין מרחקים.
לא? תשימי, תשימי על הפנים, תשימי. אוקיי. תשימי, מסוכן. תשמרי על החיים של הילד שלך, מה קרה לך? כמעט דורסת אותי. יש לך כביש, אני לא מבינה למה אתה צריך לסעה למדרכה. חוצפן של מוכה. Thank you.